כשיש סיוטים לך בת בלקי, בו סקורים אותך ילבו. לה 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 לה. אינמי, אתה חשבת ללכת ולנטוש אותי? ולנטוש אותך? ואתמול, מי שמר עלייך בזמן הסיוט שלך? אני לא רוצה לדבר על זה. כן? ואם האיכורים רצו לספר לך משהו חשוב מאוד? את צריכה לדבר עם השמן. בואו נלך לראות את החולם הגדול. לא ניתן לחלום לגרום לאחותי הקטנה לפחד כל כך. אז כשהוא יצא מהנהר, אני גיליתי שזה דג גדול שהיה לו מין מקור. ואז הוא שינה צורה, וזה היה אבא. הוא לקח איתו את אמא אל הנהר, ואני ידעתי שאני לעולם לא אראה אותם שוב. זה היה פשוט נורא. אין מה לדאוג, ילדה קטנה. הסיוט שלך הוא סימן נפלא. החלום שלך היה על אגדת המזונס עתיקה, שמספרת כי בלילות מסוימים, כשירח ארגמן מאיר, הדולפין הוורוד של האמזונס משנה צורה לבן אדם כדי להטות אותנו ולקחת את העלמות הצעירות. אבל זה אומר לחטוף אנשים. איך זה יכול להיות סימן טוב בכלל? אני לא יודע, אבל את תגלי זאת בקרוב. כשחולמים על מסתרי האמזונס זה מעיד על שינוי חשוב. מי יודע? אולי עוד נגלה בזה היגיון. אבל היום אין שום סיכוי שאתה תשאיר אותי כאן. גם אני רוצה לבוא איתך. רעיון טוב מאוד. טיול בג'ונגל יאפשר לך לחשוב על החלום שלך בשלווה אמיתית. אני לוקחת כמה דברים וניפגש אחר כך. להיות לה אח גדול זאת משימה אצילית וקשה. נכון, אינמי? ועכשיו, איך אני אפגש עם האמא? תוכל לשלוח לה הודעה עם טטוני, כמו שאתה תמיד עושה. אני מוכנה. כל הכבוד, טטוני. כדאי שתלמדי את שמיהו איך לשחות. הוא יכול ללמוד הרבה ממך. דרך אגב, אמינתה, לפני שנצא, את לא רוצה אולי לתת לאמא קצת פרחים יפים? כמובן. חכו לי כאן. ובכן, 5 קסקסים של בוע, מעט מהסירופ הקדוש, 23 טיפות גשם מהשיטפון האחרון, טיפת רוק של נמלה מעופפת, וקורת של אבקת עצמות יגואר, וזה מוכן. בשם כל האיכורים, זה ממש קשה להיות שמן. מקוואס, מקמטקוואס, רוח שינוי צורה, השתלטי עליי. זהו, מוריקס, השמן הגדול עשה זאת. מה זה? אני לא קרס. אבל זה אני, זה לא קרס. איזה בלגן, מסובך, אני שוב טועה. מה זה הציור הזה? הדולפין הוורוד, כמובן. זה מה שאני צריך. הדולפין הוורוד. אינמי, איפה אתה? שימיווי, אתה רוצה להגיד לי שאתה לא יודע איפה אח שלי? אני יודעת שאתם שניכם משתפים פעולה ואתם לא רוצים אותי כאן, כי אני הדולפין הוורוד היום של האמזונס. אני החלפתי את אינמי. אמינתה, זה רק אני. זאת סתם בדיחה. אחות קטנה, אני סתם צחקתי. זה לא מצחיק, זה היה בדיוק כמו בחלום, ואני ממש מפחדת מדולפינים. אני יודע, במקום ללכת אל היער, אנחנו נלך לראות את הדולפינים אמיתיים. תראי, הם נחמדים. אפילו אומרים שהם הידידים הכי טובים של בני האדם.
הידידים הכי טובים, טוב, אחרי הארמדילו כמובן. אני ממש לא רוצה לראות דולפין עכשיו. אבל אי אפשר להימנע מזה, מפני שהם חיים כאן בנהר. ונכון שיהיה ממש נפלא לבלות איתם? לבלות? ביחד? באמת? כשהירח הוא בצבע ענבר, הדולפינים שוחים במעלה הנהר לכיוון הדלטה. אם נצא עכשיו, אולי נמצא אותם. למה אתה מקרקר ככה? זה שינוי הצורה. השינוי לא פעל. אז לא הצלחת להשתנות ולהיראות כמו קרס? לא בדיוק. אני עדיין זקוק לענבר של הדולפין הוורוד. עם הענבר, הדמיון יהיה מושלם. אף אחד לא יצליח להבדיל בכלל בין שנינו. אני אגרום לפק שמן, הטיפש הזה, להיראות כמו שוטה. ואני אעשה את זה לזיומאו. סוף סוף נהיה השליטים העליונים של השבטים. אנחנו חייבים את הענבר הזה. בוא נצא עכשיו לכיוון הדלטה. מזלך שיש לך חבר כמו אינמי, טטוני. נו טוב, אז כבר לא ניפגש היום. אילו רק יכולתי גם אני ללכת לראות את הדולפינים עם אינמי. שלום! תקשיבו כולכם, אני הולך לכיוון הדלטה לבצע משימה חשובה. תשגיחו טוב על הכפר כשאני לא אהיה כאן. אל הדלטה, ממש כמו אינמי. קדימה, תשבו, אנחנו חייבים לצאת לדרך. אל תנעני את הסירה, אנחנו ניפול למים. אני מצליחה יותר ממך, אינמי. אתה לא יכול לעשות את זה. תפסיקו, אנחנו תתהפך. אני לא יודע איך לשחות. פינטוס? אבל למה הם הולכים לשם יחד? זה לא מוצא חן בעיניי, זה לא מוצא חן בעיניי. תפסיק לשקשק כמו איזה חרגול מאוהב. זה עניין של שיווי משקל. תראה. תפסיקי כבר, תשבי. אמינתה! לא יכול להיות, קדימה, זהו זה, תחתור! אנחנו לא נצליח. אמינתה, תחזיקי מעמד! אי אפשר בכלל לשחות נגד הזרם. אני חייב לעזור לה, היא עוד תטבע! הדולפינים? תעזרו לי, מהר! את כל כך לא זהירה. לולא הדולפינים את עוד היית... הוא מנסה להגיע אותנו! זה היה ממש מסוכן. תראו, מה זה שם? זה יגואר! הוא הציל אותנו! קרס משגיח עלינו. אתה חושב שהיגואר היה הכפיל של השמן? מי חוץ מהשמן הגדול יכול להדריך את היגואר? וזה יגואר שחור, שזה אומר יגואר קדוש. בואו נמצא מחסה, צריך לתקן את הקנו. נו כבר. תראו, אני היחיד שבכלל חותר כאן. אז מה? לכל אדם יש תפקיד, והתפקיד שלי בתור שמן הוא להקשיב לסימנים של היער. ממש, הסימנים שלי זה ציקדה.
חשבתי שאמרת שהדולפינים נחמדים. הראשון, הוא הלא הציל אותך, נכון? ובקשר לשני, אני לא יודע, בחיים לא ראיתי דולפין תוקפני. זהירות, הם מתקרבים! הם רוצים לשחק. אני לא בטוחה. זה למשל נראה מאושר. פצוע, אולי בגלל זה. מה אפשר לעשות? בואו נטפל בו. קודם צריך ללכוד אותו כדי שנוכל להתקרב. מוכנים? אני אוביל אותו הנה. תיזהר ממנו, הוא תוקפני מאוד, הוא יתקוף אותך אם רק יוכל. אין בעיה. יש לי רעיון. ואת תוכלי לעזור, פטוני? תודה, טטוני. ידעתי שאני יכול לסמוך עלייך. אני אכין משחה לריפוי פצעים, אבל קודם חייבים להוציא את זה. תפסיקי לזעוף. תירגע בבקשה, אני רוצה לעזור. קח את זה. תנסה לברוח כמה שיותר. הוספתי שרף כדי שזה ידבק. תירגע בבקשה, ידידי, פשוט תירגע. אם אתה רוצה להחלים, אתה צריך לתת לנו לעזור. מה, עכשיו הוא חבר של לינמי? אני חושב שהמשחה פועלת. הנה, עכשיו לאט לאט. זה הצליח! כן, נראה שהוא קל לו. אל תדאג, אתה מפחיד אותי, אבל אני בטוחה שהמצב שלך ישתפר. חוץ מזה, קרס ושימיוי מכינים את המשחות הכי טובות. תגיד, אם אני אקרא לך דולפי, אתה תאהב את זה? כן, עכשיו לך לישון. האמא! אני שמח לראות אותך, אבל מה את עושה כאן? אלה פינטוס ומוריקס. הם עכשיו בדרך לכיוון הדלטה. הייתי חייבת להזהיר אותך. אם הם יחד, אז הם בטוח מתכננים משהו רע. מה זה יכול להיות? עד הבוקר כבר נדע. הם נמצאים שם, בהמשך. אני הולך להעיר את שימיוי ואת אמינתה. כדאי שנהיה מוכנים למה שהם מתכננים. איך אתה יודע שהם שם? ראית אותם? כן, אני שיחקתי עם הדולפינים אתמול. שקרן. אני כועס כל כך על אבא שלי שהתחבר עם מוריקס היום הזה. תראו! אוי לא! עכשיו! אביך בהחלט הגזים, שימיוי. אני מסכים איתך. אנחנו נשחרר אותם, אבל צריך תוכנית. התוכנית היא לשחרר את הדולפינים מיד, ואם לא, אני יכולה לבוא? את תישארי פה. ואם אתם לא תחזרו, מי יטפל אז בדולפי? את תטפלי. וטטוני נשארת כאן איתך, היא תעזור לך. אבל אם דולפי יהיה תוקפני, אז אני לא אוכל לטפל בו. את כבר תסתדרי, את חייבת. טוב, בסדר, שיהיה בהצלחה. היי דולפי, אנחנו נהיה חברים טובים שלושתנו, נכון? למה הם לוכדים את הדולפינים? מפני שהם רוצים ענבר ורוד. הדולפינים מפרישים כמות קטנה. השמנים הרעים רוצים להשתמש בו בשיקויים האסורים שלהם.
הם פוגעים בדולפינים כדי להשיג אותו? מה הם עושים? מה את חושבת? אתה עוזר או שאתה ישן? אני לא ישן, אני מתרכז. מה? בפעם האחרונה, תעזור לי. שוש, תן לשמן הגדול לדבר עם האקורים. מה אתה עושה? אני חייב לנוח. הנה הם! אנחנו חייבים לעצור אותם. אפשר להטביע את הקנו שלהם. רעיון פשוט מעולה, אז בואו נלך. הם מסתכלים לכיוון הזה, אז אי אפשר לעשות כלום. אני אמשוך את תשומת ליבם. אז, רק בגלל שאתה השמן, זה אומר שכל הזכויות הן ברשותך? אתה מפריע לי. בק, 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 בק. אני עוד אשיג את הענבר הוורוד מהדולפינים. מה זה? מה? אני לא יכול לראות! תעזור לי! תפס מחסה! שם! מה לעזאזל קורה שם? מישהו חיבל בקנו שלנו. מוריקס, הקנו! אם אני אשים את הידיים שלי על מי שעשה את זה, אני אחנוק אותו! אשנה לו את הצורה! לא! אני הוא זה שמשנה פה את הצורה! תראו, גנבתי את התיק של מוריקס. למה? כדי להציץ. בואו נעצור לרגע. אנחנו כבר די קרובים לקנו. תגיד, מה אתה עושה? זה ממש מסריח. יש לזה טעם של אבקת יגואר. מה קורה לו? גנבו לי את התיק. לשם! אנחנו עוד נתפוס אותם. שודדים? אני עוד אצלה אתכם באש, חבורה של גנבים! אני הולך לקרוע אתכם לגזרים! תחזירו לי את התיק מיד! תצילו, שמישהו יעזור לנו! קרס פה משגיח עלינו. שום דבר לא יקרה לנו עכשיו, אה? מה קרה לי בכלל? זה! זה מפני שהעמדנו פנים שאנחנו שמנים, נראה שאכלנו אותה באמת. בואו נלך לשחרר את הדולפינים. בהחלט נראה שמצבך השתפר. הודות לך, אני לעולם לא אפחד עוד מדולפינים. השועל הזקן הזה קרס צדק. באמת למדתי משהו חשוב. הפצע שלך מגליד. מפני שאתה מרגיש טוב יותר, נלך לחפש אותם. אולי הם צריכים עזרה. אני עומדת לשחרר אותך, אבל אתה תתנהג יפה, נכון? מזל גדול שהם התחמקו. אין ספק, מוריקס לא היה מהסס לא מהסס בכלל הנה זה שוב קורה לי. תירגע, זה בטח תכף ייגמר. תפסיק כבר את הקרקור הזה. מספיק נורא שאנחנו צריכים ללכת ברגל, אז אני לא מתכוון לשמוע את זה כל הזמן. הנה הם! בוא נצטרף אליהם! זאת אמינתה, מהר, תתחבי האמא. אתם בסדר? אתה נראה לי עצוב. מה?
אני? עצוב? לא עצוב בכלל. אני שמח מאוד. שמח לראות שאת הסתדרת יפה. אז את כבר לא מפחדת יותר מדולפינים, אחותי? אולי תרכבי על דולפי הביתה ותראי לקרס שאת כבר לא מפחדת. כן, נכון, אני יכולה. אז קדימה, דולפי, בוא נלך. זה היה רעיון טוב, שימיוי, תודה. לא חשבת לתת לאמא ללכת לבד להביא את הקנו, נכון? אני הולך עכשיו, להתראות! תודה לך, שימיוי, להתראות!